במרכז החינוך בולטת ישיבת הר עציון, מהגדולות ומהמפוארות שבישיבות ההסדר בארץ. בישיבה לומדים כ-500 תלמידים מישראל ומן התפוצות. בראש הישיבה הרבנים יהודה עמיטל והרב אהרון ליכטנשטיין, והיא משלבת כדרכן של ישיבות ההסדר לימוד תורה ברמה גבוהה ביותר עם שירות צבאי. תלמידי ישיבת הר עציון משרתים ביחידות קרביות בצה"ל, ובסיום השירות הצבאי והלימודים הם משתלבים בין היתר במערכת ההוראה בישראל. Oh!